למה לא לקיים את מצעד הגאווה בירושלים? כי הם בוטים. כי למה לא בתוך הבתים? כי הם פורטים על המתאר הכי רגיש. למה להגיש? זה נגיש בתל אביב. שיעשו את זה שם. שם יש ים. שם זה בסדר ללכת בלי חולצה. זה ההיגיון. לכל עיר יש צביון משלה. שם דברים תפלים, פה דברי תפילה. זה לא שאני שונא, זה פשוט שזה שונה. זה פונה לקהל אחר. והם באים בפרובוקציה דווקא בלי אף כוונה להתחשב. וחוץ מזה, גם אותם זה מסכן. למה לא לקיים את המצעד בירושלים? למה כן? למה כן? כי מה זה הם? אני חיה כאן, וכבר כמה זמן שאני חיה עם אישה. איך אפשר לומר לי שאין בזה קדושה? אני, לא דגל צבעוני, לא אקט מיני, לא מושא לדיונים, אני, פנים, ואני אוהבת אותה. והיא והעיר הזו, אני בהן והן בי. הם יכולים ללכת בפומבי כל יום, יד ביד, מגיע לי יום אחד, מגיע לי מצעד. כאן, כי זו העיר שלי. לא מוותרת עליה בעד שום הון שבעולם, וגם אם כן, אין כאן ושם, גם שם הורגים אותי. גם אם אלך למצוא שם בית, הפחד בא איתי. מה איתי? מה, המצעד הזה שלך? מה זהו, אני סטרייט, אז אני לא בזה איתך? לא ייתכן שחברים שלי יקבלו זכויות שונות, שיסגרו בארונות בתוך בתים. זה לא מתאים לי שהעיר שלי מדירה את השותף שלי לדירה. למי אכפת מהתורה, עכשיו תורה של החברה שלנו? כי אין אתם, יש אנחנו, והאנחנו הזה חופשי, חילוני. סליחה? ומה אני? מה כל זה לא כולל אותי? אני לא באנחנו כי אני אדם דתי? בדתי אין גזענות. אין מקום לפרשנות שמעלה שנאה על דגל. במצעד הזה שלנו אני עולה לרגל. כי התורה שלי היא לא קרדום לחפור בה. ירושלים שלי היא לא גרדום לקורבנות של הבורות. בשם השם הם עושים. בשם הבערות, כי החירות הזו שלנו, אנחנו פנים, אנחנו חופש, אנחנו קדושה, אנחנו, כי אין אתם, אין הם, אנחנו, ואנחנו כאן כדי להישאר.